טוב. יושב יום קודם בפסח, גם השיחות מוסר כבר מוכמנות הפסח. היום אנחנו רוצים לעסוק בגאולת הדיבור. חג הפסח זה חג של הפה, פתח. פסח השם על הפתח. בהגה אשכנזית, פתח אומרים פסח, כאילו, כי זה תף לא תחושה. פסח השם על הפתח, אבל גם ברור שיציאת מצרים, הסמל זה פתאום היה סגור, מיצרים, גבולות, ופתאום נפתח פתח. החוויה היא של פתח. ולכן גם הקורבן היה על הפתח, במקום מזבח שמים את הדם על המזוזות, ובעצם אנחנו מקדשים את הפתח, פתיחות, פתאום נפתח משהו שהיה במיצר, היה צר וסוגר, פתאום נפתח מן המיצר קראתי. אז זה החג של הפתח, ואנחנו ננסה להראות שהפתח באדם, יהיה לרגע בכיוון החסידי, איך זה בא בנפש, איך זה בא באדם, שחוויית היציאת מצרים באדם היא גאולת הדיבור. להיות האדם יוצא מהמיצרים, הגוף שלו, והפתח של האדם זה הפה. לכן כל המצוות של החג הן לסובבות סביב הפה, גם הפה המכניס, האוכל, אוכל את קורבן פסח, אוכל מצה, אוכל מרור, אוכל ארבעת הכוסות, שותה ארבעת הכוסות. זאת אומרת, הפה הוא זה שכרגע בולט וסביבו מצוות החג. ותוך כדי זה גם הפה המדבר. אולי זה התכלית. זאת אומרת, קודם כל צריך לדעת איך לאכול נכון, וסביב זה הפה הופך להיות לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. מצוות סיפור יציאת מצרים. והגעת לבנך. אז יציאת מצרים, כמו שאמרנו בנפש, והגעת לבנך, זה פותח לנו את המרחב הזה של להיות האדם מדבר רוח ממללה ולפתח את כישרון הדיבור ויכולת הדיבור וחוש השיח. בכתבי אריז"ל מופיע שידוע בספרים כי ליל פסח רצונו לומר פסח, שם בחינת אור מקיף, יוצא מן הפה, בחינת שיחה וכו'. זה פסח, גם נקרא פסח. שאדם מאמן את חוש הדיבור שלו, וסביב זה אנחנו נרצה היום לראות כמה דברים. אבל נתחיל קודם כל בדרך לימוד, פעם היינו אומרים את זה כשיעור עיון, עכשיו אני רק אקח את תמצית העיון כדי לצאת מפה קצת יותר לנושא של המוסר. הרמב״ם מביא מצוות עשה של תורה לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו בליל מצרים, שנאמר זכור את היום אשר יצאתי ממצרים. מעניין שהרמב״ם מביא את הזכור אשר יצאתם ממצרים, זכור את היום. כי יש מצווה מפורשת והגעת לבנך ביום ההוא. והרמב״ם אחר כך מביא את הפסוק הזה. אבל כיוון שכבר הרמב״ם הזכיר את הזכור, אז מקשה לה במנחת חינוך. באמת הוא לא מבין למה יש מצווה מיוחדת של זכור את היום הזה. הרי זכור את היום הזה, זה כל יום היום יש מצוות עשה של תורה להזכיר את יציאת מצרים. אנחנו יוצאים בידי חובה באמת ויציב, שאנחנו מזכירים שם את יציאת מצרים. והגמרא ברכות אומרת שמי שמסתפק אם הוא אמר אמת ויציב צריך לחזור, כי זה מדאורייתא שצריך כל יום להזכיר את יציאת מצרים בימים ואולי גם בלילות, שמזכירים את יציאת מצרים גם בלילות. אז מה מתחדש ביום הזה שעוד פעם צריך להזכיר את יציאת מצרים? זה שואל המתחת חינוך כאילו קצת לתומו הייתי אומר על הרמב״ם. מובא מפורסם בשם הגר"א רב חיים מבריסק, רק שנייה, אם יוצאים שיעור א', יצאו לי גם בצורה מרוכזת ואנחנו קצת די באמצע, לא, בסדר, שיצאו ויכנסו. מביא בשם רב חיים מבריסק שיש שלושה חילוקים בין סיפור יציאת מצרים להזכרת מצוות יציאת מצרים כל יום ביום. אני אקרא אותו.
גימל חילוקים, או אני אגיד אותו יותר נכון בעל פה. החילוק הראשון, שיציאת מצרים זה בקיצור, אתה צריך רק להזכיר שיצאנו ממצרים, ופה זה סיפור דברים, בעריכות, עם טעמי המצוות, כל שלא אמר פסח מצא ומרור לא יצא, זה חילוק אחד. חילוק שני, שהחובה, על הצד ידי חובה ביציאת מצרים, בסיפור יציאת מצרים, זה חייב להיות דרך שאלה בתשובה. עד כדי כך שהרמב"ם אומר שאפילו אם אין לו אישה, אז הוא צריך לשאול את עצמו. תשאל את עצמך ותענה. לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. והחילוק השלישי, זה צריך להיות מתחיל בגנות ומסיים בשבח. יש איזושהי צורה איך שהעלילה צריכה להיות. זה לא איזו תזכורת שצריך לעשות. אז בוא נגיד ששלושה אלה הם שלושה מרכיבי הסיפור שאנחנו צריכים. אחד זה עריכות הדברים וטעמי הדברים. אחד זה שאלה ותשובה. והשלישי, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. ואת שלושת המיומנויות האלה הייתי רוצה להגיד שלא רק איך לצאת ידי חובה בסיפור יציאת מצרים והגעת לבנך, אלא בנושא שלנו היום שנקרא גאולת הדיבור. פסח. שאדם בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז. שמצרים נקרא בחסידות המיצרים, עיקר הגרון. יש אדם שני חלקים, גוף וראש. ויש ביניהם מיצרים. ולפעמים המיצרים האלה הם לפעמים לא נותנים לגוף להגיע לראש, ולפעמים סותמים את הראש כדי לא להגיע לגוף, וצריך לדלג, לצאת מהמיצר. ואנחנו רוצים, והגרון שנקרא המיצר, וצריך לפתח חופש, זה חופש הדיבור. כשאדם מדבר, אז עבד הוא בדיוק האנטיתזה לדיבור. הוא מילה, נוהגים כלפיו באלימות גם, הוא עבד. אדם ש... כשמדברים על חירות, מדברים על פי החירות. הפה שאדם דרכו יוצא, מכניס, אבל גם יוצא. היציאה של האדם מתוך המיצרים שלו זה האמן דיקר דבר. פתאום יש לאדם דיבור, יש לו שפה. אז ניקח את זה בשלוש, נעשה את זה קצת בקיצור נמרץ, אבל בשלוש פעימות דרך שלושת החילוקים של רב חיים. מהקל אל הכבד, או מלמטה למטה. הדבר הראשון, כמו שאמרנו, זה עריכות הדברים. זה לא תזכורת שאני מזכיר לעצמי וכו'. פה גם משתמש ברמז של, של רבי נחמן, חתם מוהר"ן. פעמים מונח הדיבור ומוכן לצאת, ואינו יוצא דרך הפה כי אם דרך העורף. וממש אפשר לשמוע כמה פעמים שהדיבור אינו יוצא דרך הפה, רק דרך העורף. ופרעו הוא אותיות העורף שעומד מאחרי הקדושה. ובכן כבר אמרנו שהגרון זה המיצר, מיצרים של אדם. ויש לאדם דיבור, אבל הוא לא יוצא. וכשהוא יוצא, פתאום יש איזה סטרה אחרה, הצד האחורי, האחר, שבמקום שהציבור יצא דרך הפנים, הוא יוצא דרך העורף. דיבור פרעו אותיות העורף. פרעו, פרה, פרח, רצה להביא אותם בפרח, שכל מן... יש דיבור שהוא דיבור אחורי, דיבור סתמי. דיבור שהוא לא דרך הפנים, הוא לא דרך מחשבה, זה יכול להיות דיבור של וואטסאפ, דיבור של מסכים, דיבור של ילדים לפעמים, כי עוד אין להם פנים, כי עוד אין להם עולם פנימי, להם עולם רגשי. וזה קודם כל כלומר שאדם מרגיש דברים, שהוא יודע לספר, הוא יודע לשתף, הוא יודע לחוות חוויות, הוא מרגיש רגשות. שאדם הוא רוח ממעלה, ויהיה אדם לנפש חיה, רוח ממעלה, שיש תקשורת בין אישים. והרבה פעמים אנשים חסומים מלדבר, גם יש לנו גם, יש 10 קבין של דיבור ירדו לעולם, 9 לקחו אנשים, אנחנו צריכים לריב כולנו ביחד על קו אחד שנשאר. אז כנראה שצריך קצת ללמוד מהנשיות הזאת באמת, אצל נשים הדיבור הרבה יותר משוחרר. אבל זה השלב הראשון ביציאה מהמיצר. שאדם יש לו מה לדבר. והוא איש דברים, והוא איש של הקשבה ומילול ועיבוד של הדברים, שיש לך דברים לפעמים סתומים פה בראש, והדיבור רוצה לצאת ובסוף יוצא איזה דברים קצרים כאלה. לא שיח משובח, לא שיחת נפש. לפעמים גם כבר דברים כאלה לא מדברים שיחות נפש, הכל כאילו קצר, כמו צבא, כמו פקודות, כמו... היום זה אפילו לא מילים, לפעמים זה כל מיני סמלים כאלה שעושים, וזה חסימה, זה מיצרים, שיושבים לנו ו...
מיצרים אותנו מלהיות פסח. האדם שיש לו דיבור, ויש לו דיבור חופשי, והוא לא נותן לדברים לצאת דרך העורף. איזשהו מין איזו תקשורת סתמית כזאת, חסרת איכויות, חסרת פנים. שעיניים פוגשות עיניים, שיושבים לשיחה עם מישהו, שמנהלים שיחה קבוצתית, יוצא שם איזשהו תמלול שהוא מעבד את הדברים בעין. הוא אחד מוסיף על השני. זה א' ב' של זוגיות, של שולחן שבת של חינוך ילדים, וזה שריר שצריך לפתח אותו. זה מיצר שצריך לצאת ממנו. הוא לא קורה לבד. גם לפעמים אנשים מפטפטים הרבה, זה הרבה של העורף, או זה של פרוקים, שלא רוצה שהדיבור יצא. אז הוא מעביר את זה דרך העורף. לדבר פה הרבה זה לדבר פתוח. לדבר גלוי, לדבר כאילו באיזה כלב, במקום שהוא נוגע, יוצא מלב, נכנס אליו, נכנס מקשיב אליו. זה השחרור הראשון שאדם יכול לנחל אותו את היציאת מצרים באדם הפרטי, בסוד גאולת הדיבור. קומה נוספת, היא נתלה בחילוק השני של רב חיים, דרך שאלה ותשובה. שאפילו אם אין לו ילדים, אז אשתו שואלתו, ואם אין לו, אז הוא שואל את עצמו. כמו שאמרנו, לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה, שצריך לענות, מישהו שואל את העוני. גם פה נפתח עם החירות, שחירות זה לשאול שאלות. זה לא רק שאדם יש לו שיחה ורגשות, הוא מחליף, הוא מעבד, הוא משתף, יש לי שאלה, אני רק שאלה. אתה בכיוון הנכון. אם בשבוע האחרון לא שאלת שום שאלה, משהו חסום. משהו מעכב, כאילו, משהו לא פתוח. הבאנו, שאני מביא רמז כזה של המילה חמץ מצה, הזכרתי לנו אחד השורים בבוקר את זה, שהשורש המשותף זה מם צד. רק יש, השאלה אם יש לך חטא בהתחלה, כמו שאתם שומעים גם את החטא הזה, שהוא סתום, והוא תמיד רק מוריד אותך מלמטה. או שאתה עובר להנאה קדמית, ואתה רוצה במקום החטא, חטא ואי זה מילות מאוד דומות, מתחלפות לפעמים, אז אתה שם את ההי קדימה במקום מוריד את החטא, ושם את אותו קדימה, ואז פתאום נפתח, ההי פתוחה מלמעלה, כמו הפה של האדם. פתאום נפתח הפה, ההי מוצאות הפה. זה כתוב, ההי זה מילה כזאת שהאוויר זורם, נפתח, ההי. הלך מעלה, אנחנו מתחילים את זה. פה זה ההי שנפתח. והחמץ, החטא הזה, שאדם כאילו סגור, הוא לא באמת סגור, הוא פתוח מלמטה, כאילו, וזה בא. אבל יכולת לשאול שאלות, ולהתעניין, ולהזדהות, ולהתקשות, בלי זה אי אפשר להתקדם. אי אפשר להתקדם אם אדם לא שואל שאלות ולא מתעניין. לשאול זה לבקש, זה לרצות, זה... כי שאלך בינך, הכל הוא נעשה דרך שאלות ותשובות. אדם שומע שיעור, הוא לא יכול לשאול שאלה, כאילו... למה? משאלות, יש כל מיני רמות של שאלות, אפשר לשאול. ואז פעם אחת הכי פשוט לא הבנתי, ופעם שנייה לא הבנתי כי פעם אחרת למדנו אחרת, ולא, כי זה לא מסתדר לי עם משהו אחר, או כי... ופתאום אדם יש איזו אינטראקציה עם התודעה. זה רק עובר תמיד דרך שאלות, שאדם ערני, והוא מבקש, והוא רוצה, והוא פתוח. זה הפתיחות הזו. זה מתחיל עוד פעם משאלות בשיעור, ואחר כך יעבור לשאלות בקניין תורה, בעונג שבת. זאת אומרת, זה לא עוד פעם הרצאה, דברים. יש שאלות, פתאום יש מבוכה כזאת. אין שאלות, כאילו, על מה קורה, ופוליטיקה, וזה, והוא, ואמוניות, וזה מגיע גם שאלות אמוניות. פתאום אדם שואל על הקשרים שלהם, הקדוש ברוך הוא וכולי, אבל... ושוב, יש דברים סתמים ממלאים כשאומרים שאדם לא שואל. כי שלך, אין את הכי שלך, זה כמו... אתם אומרים, חכם, רשע, תם, שלא יודע לשאול, זה לפי סדר. רשע הוא יותר גבוה גם במסוים, כי הוא לפחות צריך להקות את שיניו, אבל אחרי שאתה מכה את שיניו, אז הוא שואל, אבל תם. ועוד יותר שלא יודע לשאול, זה הכי מפחיד, הכי בלי קצת, כי את פתח לו, צריך לפתוח לו את הפה. זה המועד השני של גאולת הדיבור. זה לא סתם רק דיבור משתף, זה דיבור שואל. איש על חמך, זה ההי הפתוחה מלמעלה. זה לא החטא של החמץ, שעוד פעם מוריד אותנו למטה,
והופך אותנו לאנשים של רוטינים, שגרתיים. אלא פתאום נפתח ונשאל, ברגע שאדם שואל, הוא מקבל תשובות, והוא מוצא את התשובות בעצמו, והוא מוצא את הנתיב, ההתקדמות והחירות שאדם יכול לצאת. הקומה השלישית, האחרונה, זה כבר להעביר אותנו לאיזשהו עמדה של פתח פיך, לעמדה של השפעה. מתחיל בגנות ומסיים בשבח. בעבור זה עשה השם לי, צימצם. שהקומה העליונה של האדם כמדבר, זה באשר דבר מלך שלטון. שאדם הוא משפיע. והדיבור שהוא יוצא, נפשי יצא ודברו. כשאדם מדבר, יש לו כוח השפעה, זה היציאת מצווה. שאדם יכול פתח פיך ויעיר בדבריך. פתאום יש לאדם איזה פתח עליון, הפה הזה. שעם הפה אדם משפיע. שהדיבור שלו הוא דיבור משפיע, ויש לו יכולת למנן ולהגיד דברים, והדברים הם פועלים, דיבור פועל. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. וחייב אדם להראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אדם חי עם סיפור. אדם החיים הם חיים של דיבור, כי הוא מספר סיפור. בעצם כל החיים זה איזשהו ביוגרף שאדם כותב לעצמו. התחלנו בגנות, ומסיים בשבח, והשבח הזה זה גנות לעומת השבח האחרת, ויש פה איזו עלייה. ואדם חי, וכל יום הופך איזה דף בספר שלו, ויש איזו התרחשות, והוא סופר שמספר סיפור. וחשוב לו לספר את הסיפור הזה בגוף ראשון. וכשחיים עם תודעה כזאת, עם עמדה קדמית כזאת, שאדם יש לו מה להגיד, לא רק איזה מין ענבה כזאת פסולה שאני, מה אני יכול להגיד? יש לו מה להגיד. לא בכל פורום, לא לפעמים שתיקה יפה, לפני גדולים וזה, אבל אדם, תמיד יש את הסביבה שסביבו שהוא יכול, לא רק אי פעם שהוא יהיה איזשהו בעל השפעה, איזה מנהיג או בעל משפחה. גם עכשיו תמיד יש אלה שלצידו ולחברותה שלו ולחברותה של סביבה ופתאום בקניין תורה שמגיע תורה, תורו. פתח פיך, יש לך מה להגיד, יש לך סיפור. ואם לא, תייצר סיפור. אז זה עצמו עוד פעם איזשהו מיצרים שצריך לדלג אותם, לפתוח אותם. פסח השם על הפתח, לפתוח את הפתח הזה שיש לי מה להגיד. בהתחלה משה רבינו אמר, לא איש דברים אנוכי. כל היציאת מצרים הפכה אותנו לאיש דברים. אדם הוא איש דברים. הוא לומד, הוא עמל, הוא לא אותם מוציא מילים חרטט כאילו. חיים דברים. מגיע ליל הסדר, אולי בשביל זה אמרתי את השיחה הזאת כולה, וזה התעוררתי לעניין הזה. מגיעים ליל הסדר, כולם בהגדה, כולם מספרים, והגעת על בנך, כי שלך בנך, כולם צריכים להיות שותפים בהעברת המסורת. ואדם מכיר. ופתאום הוא פותח את פיו, ויש לו מה להגיד, ומאירים הדברים שלו. ורואים שהוא חשב על משהו, ושאל איזו שאלה, וענה איזו תשובה, ושאבא שאל שאלה, והוא פתאום עונה איזו תשובה. אחר כך בזוגיות, ככה גם. חינוך ילדים, אבל אם אין גדיים, אין תיישים. זאת אומרת, אם אדם לא מכין את עצמו עכשיו, זה לא בבת אחת בום, פתאום קורה, אדם היה איזשהו שתקן בכל מה שקשור לרוחניות, ופתאום בבת אחת. זה הכל איזשהו תהליך שאדם מאמן את עצמו. להיות איש דברים, לדבר בפני. עם זו יצרתי לי, תהילתי לספר. כל הסיפור של יציאת מצרים זה כדי לספר תהילות השם בעולם. וכשאדם לומד תורה, ומתעמק, ושומע שיעורים, ומוסיף מעצמו, אז יש לו מה להגיד, אבל לפני כן צריך לפעמים להכין את הדברים. זה קריאה, ובקשה, והזדמנות. לפני שיוצאים לליל הסדר, ליל הבית ולבין הזמנים, והכינו את אשר יבדו, לפתוח אגדות, לפתוח פירושים, לחפש דברים מעניינים, להעביר את זה דרך איזשהו משהו שקשור לזהות שלנו, למה דווקא אני התעניינתי בזה ולא במשהו אחר, לחשוב על זה רגע אחד, לנסח את זה, לכתוב את זה. פתאום אתה כותב, אתה מקבל איזה משוב, למה כתבתי ככה, אתה מוחק, כותב את זה אחרת, פתאום יש איזושהי אינטראקציה, ואיך זה יוצא מה... ואז להגיד את זה. האמנתי כי אדבר. בהתחלה לא האמנתי שאני יכול לדבר, פתאום האמנתי כי אדבר, והדיבור גורם לי להיות אדם מאמין. כשאתה אומר דברו של הקדוש ברוך הוא, איש דברים של הקדוש ברוך הוא, במיוחד בתורה.
למשפיע בתורה ומדבר בתורה. גם מצוות לימוד תורה, עיקרה זה ודיברת בה. זה לא רק הלימוד האינטלקט כזה שיש לאדם, זה דיברת. עד כדי כך שמי שלא מדבר דברי תורה, יכול להיות שהברכה שלו לבטלה מרוויח על התורה. כי המצווה של התורה זה לדבר דברי תורה, ודיברת בה. לך, מפתר, לך, מדר, שומך, קומך. לדבר בתורה. פריצניק הוא כותב, כידוע בספרים, בפסח רמז פסח, כי מקודם היה דיבור בגלות, לכן אמר משה רבנו לא יש דברים אנוכי, כמו שהזכרנו מקודם. ושמעתי רמז, וישובו יחנו לפני פי החירות, שצריך להתיישב ולחנות קודם שיוציא פיו לחירות, לדבר ככל העולה אנוכו. כן, עם ישראל נמצא אצל מצרים, והוא עדיין רואה שהוא מיצרים לפניו, ים סוף לפניו, מצרים מאחוריו, פי החירות, כאילו, עכשיו צריך לצאת לחירות. ופתאום קריאת ים סוף, ופתאום פי החירות, אומרים שירה, אני מוסיף קצת על הפריצה הזאת. פתאום עם ישראל אומר שירה, שר שירה, זה פי החירות, כתוב בזוהר שישראל זה גם ישר אל וגם שיר אל, שאדם יש לו שירה. לפעמים אדם באמת מוכשר, אז הוא כותב שירה וכל מיני צורות כאלה של שירה, ועד שאדם לא יתנסה הוא לא יכול לדעת אם יש לו את זה או אין לו את זה, אדם כותב לעצמו כל מיני. ולפעמים השירה הזאת היא לא תמיד צריכה להיות איזו שירה מולחנת או איזו שירה מוכרזת עם חרוזים וזה. שירה, אדם שיר אל, אומרים שירה, פי החירות. כשאדם קצת את האומנות הזאת, ההתנסחות שלו, השפה שהוא מסגל לעצמו, וכשזה בא דרך תורה זה מזוקק, זה מתוחה. ושוב, שום דבר לא, זה מתחיל בגנות ומסיים בשבח. אם אדם מפחד מפחד קהל, מפחד החברים, זה, הוא לא רוצה להיכנס לגנות, הוא לא יקבל את השבח. שבח זה להתחיל בגנות. זה להבין שככה העלילה קורית, ככה סיפור קורה. איזה אמרתי, איזה פדיחות, איזה טעים, זה, לאט לאט. אדם יש לו את הביטחון, את החופש, את העמוד שדרה הזאת, שהוא יוצא מהמצווה. מוציא את המילים הנכונות, מתנסה בזה, בגנות ושבח, ועוד פעם גנות ועוד פעם שבח, ועוד פעם קהל יותר גדול שהוא מדבר בפניו, והוא מרגיש, תהילתי יספר. כשזה מתחיל לזרום, התורה, האורות מתחילים לצאת, כשאדם הוא האמנתי כי אדבר. יש לי איזה דיבור שהוא אמונה, יוצא ממקום עמוק, ומשחרר איזה מקום עמוק, כשהסתום שם, יש סתימות גם למעלה, לא רק למטה, שהוא לא יוצא כאילו מהפה, ופתאום פתח פיך, זה הערה גדולה. וזה בעצם המדרגה של החופש המוח, העליון, של האדם, החופש להוביל, להאמין, להשפיע, להביא לעולם את הרוח, כמו ההי עליונה, שהפתח שנפתח פתאום למטה. שהמם צדיק, כשהמיצוי יוצא פתאום מדמו מצב, מוציא מצב, מוציא משהו, יוצא התמצית הזאת ומשפיעה בעולם. סכם, סכנו היום ברמז שנקרא פסח, בכתבי אריזל פסח, גאולת הדיבור. מה שיציאת מצרים בהיסטוריה, מושג החירות, באדם, הפתח של האדם הוא הפתח. גם הפה שנכנס, כמו שנכנסים הביתה, אז איך אתה אוכל אכילה מתוקנת, כדי שאחר כך תוכל להיות אכילה שהיא מדובבת, שהיא גורמת לך להיות לחם שעונים עליו דברים הרבה. כשאתה אוכל בארוחה, אתה לא רק מסתבע ומעמיס כאילו בזה. ארוחה זה משהו תרבותי, זה משהו מדברים. יש גם אוכל, כי זה נכנס, נותן אנרגיות. אבל בסוף, ארוחה, בין אם זה ארוחת חול, או בטח אם זה ארוחת שבת, או בטח אם זה עם המשפחה, זה משהו זה סעודה, זה חוויה מילולית, חוויה זרימה של דיבור. גאולת הדיבור. ואז התחלנו, קודם כל, מהצד אולי המדרגה הראשונה, זה מיומנויות דיבור פשוטות, לא רק תזכורות קצרות, קצת באורך, קצת לשתף, דיבור דרך הפנים ולא דרך העורף. דיבור שנובע מתוך איזה רגש ומחשבה ותודעה. זה העלינו את הדיבור לרמה של שאלה ותשובה. שאדם, אני רק שאלה, לחפש,
כמה פעמים ביום אני שאלתי שאלות. ואם לא מישהו אחר, אז את עצמי. דרך שאלה ותשובה. מה רש"י התכוון פה? מה... יש פה איזו שאלה, כאילו, יש פה איזו קושייה, יש פה איזו קושייה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אם אנחנו לא נשאל את עצמנו שאלות, לא נוכל לחזור בתשובה. נהיה רק סטטים, כאילו... ומתוך שתי המדרגות האלה, אדם מחזק את הביטחון העצמי שלו להיות בחירות, שהיא כבר... להראות את עצמו כאילו יוצא במצרים. כשאדם מראה את עצמו, הוא לא רק... הוא מדבר, מרבה לספר, כבר יש לו מה להגיד, הוא חי מתוך סיפור, תוך איזו עלילה. כי אתמול היה גנות ביחס לשבח של היום, והוא חייב לשתף ולדבר ולספר את זה, כמו אדם שחווה חוויות טובות, אז פתאום הוא... הוא מרגיש שיש לו מה לתת. ומה להשפיע דרך הדיבור שלו. וצריך לפעמים גם לדעת להקשיב, אבל זה סיבה אחרת. אבל היום אני רואה, רוצים לשחרר את החסם של לדבר. כשאתה יכול לדבר, ומגיע תורך לדבר, ואיזה סבל מסוים, אז שאדם לא יכול לשבת בפינה ולהגיד, אני פחות, מין איזו צניעות כזאת שלא במקום. אלא שאדם, יש לו דבר מלך שלטון, יש לו דבר מלך, הוא רוצה להגיד, מלך קטן, אבל הוא רוצה להגיד. את הסברות שלו, ולשתף את עצמו, אם זה בשיעור, אם זה תורו, להגיד את דבר תורה, ואם זה במשפחה, ואם מבקשים ממנו פתאום להגיד את דבר תורה באיזה מקום, או להעביר פעולה באיזה מקום, אז הוא פתאום לוקח את המשימה. רוצה למצוא את עצמו עם ביטחון ועם חופש, עם חירות. שלא החמץ הזה עוד פעם שם אותו באיזה מקום, שתישאר במצרים שלך, בואו, כאילו. אל תחפש נפלאות וגדולות ממך, לא הילכתי בגדולות. לא, צא ותוציא את הדברים, את הדברים הטובים דווקא צריך להוציא ולהשפיע, וזה גאולת הדיבור בית ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז. לצאת מאיזשהו לעז כזה, דיבור כזה לועז, דיוז ציני כזה שלפעמים, ולצאת, לגאול את הדיבור ולהאמין, האמנתי כי אדבר, אז שיהיה בעזרת השם דיבורים טובים, מחשבות טובות, לנו בכל הסיפור.